נשמע חברים, היום אנחנו בסרטון חדש עם אמרי, דוד שלי. יאללה אמרי, תתחיל בטבו, יאללה אמרי. שים רנק, אחי, מה זה של... לא רנק אחי. טוב, שים רדי. אחי, אני שכחת אפסיד. שיש אתה יודע חוטים. שאני לא טוב. שכחת שיש חוטים. אחי, אתה לא תעשה כלום במשחק אחי, אתה רק תפסיד. אחי, מדבר מי שאף פעם לא ניצח. תראה מי אם יש אתה לך אחי? את הריקוד של הניצחונות. יש לי. רגע. תראה. תמשיך לחפש, אחי. אחי, מבטיח עשיתי ווין אחד. מבטיח עשיתי בבטל רויאל ווין אחד אחי. וואלה דביליו, וואלה דביליו. וואלה, יש אגדה מספרת שאתה עדיין ממשיך לחפש. שטוב. יאללה אמרי, אתה מוכן? לא, אחי, אז אני לא מוכן. אמרי, מה אתה חושב עליי בתור שחקן? דוקים זה עדיף בשבילך. אחי, איך אתה יכול לדבר אחי? בשבילך, אחי, אתה לא יודע להרים נשק, אחי. הכלב יכול ללמד אותך ללכת. לא נעים. אתה אחי, רוצה להגיד להם כמה פעמים אותה במשחק הקודם? אחי, לא מעטתי פעם אחת במשחק קודם. 100%, אחי. טוב, אמרי, אני מתאר אותך במילה אחת, וואלה גרוע. אפס. אחי, אפס. פשוט אפס. מה, אתה לא חושב ככה? רק ירדו לך כל החיים, והתחלת, ואז שקפת על הרצפה, על 4 רגליים כמו הכלב שלך. כן? קראת סבבה, הבנתי. כן. וואלה הבנתי. הפכת להיות כלב שלך. לא שלך, אחי. התחלת לשכב על 4 ולפרכס עד שאני, הגיבור, אחי, הצלתי אותך, אחי. יאללה, איפה נוחתים? טוב ששאלת, למה אני רוצה להיות הגיבור שלי, אחי. מה, זה אני הנבל. אחי, זה הנבל, שתוק כבר, אמרי, אתה פתחן. שתוק, יא ביצתי. הרי אני לא דומה לי ביצה. אחי, אני לא דומה לי ביצה. ביצת חמין, אחי. תגיד לי מה לא דומה, תגיד לי מה לא דומה. אחי, אני לא דומה לי ביצה, אחי. אחי, הראש שלך, אם היו רואים את הראש שלך, אם הייתי יכול לראות את הראש שלך, אחי, המצח שלך, אחי, זה מגרש כדורגל. אחי, מה זה קצילות מיוטיוב, אחי? מה קשור, אחי? שתוק. אחד מת. שתוק. יוטיוב שורט, אחי. כמו תמיד. יוטיוב שורט. אחי, אין פה אנשים איפה שאני. אחי, לקחתי מקום בלי אנשים, אני חייב אנשים. טוב, יאללה, בניות. וואי, על פאמפ. בניות. נביא בניות. בוא נראה. אני צריך אפיק, אני צריך אורר או אפיק. שיט. אחי, איך אתה מוצא אנשים? יאללה, אני הולך לחפש אנשים. בעיר. אני לא מוצא אותם בטבע כמו הכלב. די, אתה לא מפסיק לרדת עליי. לא, אחי, הורדתי על 90 ואז לדוש לבא. אוי, איזה אפס אתה אמרי. אבל עשיתי 2 קילים, אחי. ותרמתי וואלה מכבד. אחי, זה עולים 180. תרמתי במיניבוס. בלי את הכרטיס, אחי, עם גול אתה רוצה שאני אבזבז?
אחי. אחי, אני לא מבזבז עליך שקל. כן? טוב, טוב, יאללה. עכשיו יודעים שאתה שווה כסף. אחי, אתה פספסת משהו. מה? אני לא אגיד לך, כי אני אקח את זה. אחי, את האמת במציאות גם אתה שווה 180 שקל. אחי, שתוק. ההורים שלך מעדיפים את הכלב שלך מאשר אותך. אמרי, די לרדת עליי, אחי, די. אחי, ולהגיד לך כמו פספסת בדרך? מה? לג'נדרי צ'אט. די, נו, באמת ביי די. ביי. די, שלי, די. לג'נדרי צ'אט. וואלה, לא מכבד שלך, וואלה, לא מכבד שלך. אתה חרא. אחי. וואלה, אם אתה מת, אני לא מרים אותך פעם אחת. דרך דריה שלך, אחי, לא שלי. אתה לג'נדרי צ'אט, אחי. אחי, אם אתה מת, אני לא מרים אותך פעם אחת. תודה שיכלת אמרי, בוא שנייה. אמרי, בוא שנייה. חרא עליך. איזה מזל. בוא נעשה סקייבייס, אחי. מה סקייביס? אחי, אנחנו ננצח, אחי. ראיתי שברנק בבטל רויאל הזה הכי טוב. סקייביס? בוא. כן, אחי. בוא לפה. אחי. יאללה, בוא נבנה. אוף, אחי, יאללה, ניסיתי. יאללה, בוא. יאללה, אחי. יש לך בנות להביא לי? מוניות לא. כאילו, אני צריך... בוא נבנה. די, צריכים לנצח. לא. מה? הוא הכי אותו. יש. שיט. ביי. הרגתי. הרגתי. אתה? כן. אתה הרגת? פגוע 98, פגוע 119. לבן. קרן. איך מבטיח. זה הגיוני? מה איך זה הגיוני? כי אני יותר טוב ממך. לא! כן. אמרי תרים אותי. וואלה. כן, אחרי ש... תדאג. תרים אותי, אמרי, מהר. תישאר פה. רק תחץ. שונא אותך. מת, אחי. מה אמרת, אחי? שונא אותי? תיקבר. להחליט אותך? כן. אז למה אמרת שאתה שונא אותי, אחי? אני אחי אותך רק אם תגיד אמרי המלך פסר יותר טוב ממני, אחי, ואני צריך לשחק דוקים. לא, אחי, די, תכבד אותי. מה אמרת? טוב, הנה, אמרי המלך, אני צריך לשחק דוקים. והוא יותר טוב ממני. והוא יותר טוב ממני. יופי. גוד בוי. וואלה אחי, סליחה. וואלה לא מכבד שלי. מה אתה רוצה? יודע מה? בוא, אני אגיד לך שכחתי דברים. להגיד עוד משפט בחלומות שלך. כן? כן. וואלה, אבל וואלה, בכל זאת אני אכבד אותך. וואלה, בוא. בוא. צריך נשקים. טוב, הנה נשקים. בוא, אני אכבד אותך. הנה נשקים שלי, רגע. הנה, אחי, וואלה, הבאתי לך רגע, הרגת אותם? וואלה, מכבד אותך, וואלה, הבאתי לך לג'נדרי.
באמת? הוא לא מכבד. אחי, את הלג'נדרי הזה, כן. שקרן. קרה משהו? הלג'נדרי. טובין! איזה מניאק. טובין! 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 טובין, אחי. וואלה, אמרי. איי, אמרי פספס לנג'דרים. אמרי חשב שזה יעבוד לו. לזמן מה, אחי. הזמן מה עלק. פגוע למה- 30. פגוע! עוד 12. פגוע 23? וואלה, אני מוסס. שיט. תפרוץ אותה, מה אתה עושה? אתה לא אחי, עושה, אני חוטפים 1 HP. הוא הרג אותי! חרא. אוי פאק. אוי פאק. כן, אני מאמין בך, סליחה על כל מה שאמרתי. בבקשה. אמרי, להרים אותך? אני עוד אחשוב על זה. אחי, בבקשה. אני הרמתי אותך. וואלה, אמרי, נרד לי, אני הולך שנייה. יש לי קצת שירותים, ביי. אחי, בבקשה. אני צריך שתגיד משהו. Are you serious right now, bro? מה? בן אחי גבר? מה? בן אחי גבר? בן אחי גבר, ושאתה הכי טיפש בארץ? ושאתה הכי טיפש בארץ. אוקיי, סליחה, אמרי. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. אחי, כמה ריז יש לך? למה יש לך כזה, למה אתה כזה טוב? No. טוב, יאללה, אמרי, מה עכשיו? עוד אחד, אחי. אנחנו וואלה, נעלה מברונז. וואלה, עליתי לברונז. רגע. וואלה, עליתי לברונז 2. אתה רוצה עוד אחד? תחזור ללובי. בוא נעשה כל יום 3 משחקים בבטל רויאל, אחי, ונגיע לאנריל. אוקיי, סבבה. אז רגע, עכשיו אנחנו נעצור את הסרטון. חברים? רגע, אנחנו נקבל גם משהו נגיע בבטל רויאל לאנריל. כן, יותר טוב אפילו. בקוסטים. אוי, זה אחד. טוב, אז תזכרו, אם יפתח את זה, תזכרו את זה. ויאללה, ביי.